לפני הירח. ירוק. ליאת, תראה לי ליאת. צהוב ירוק. יופי ליאם, ליאם צהוב ירוק. צהוב ירוק, אני רוצה עוד את כולם וממשיכים. יעלי, יעלי, תראה לי צהוב ירוק, תראה לי צהוב ירוק. אני רוצה את כולם יעשו, יופי, ולהמשיך. תראה לי את זה. עכשיו אנחנו עושים צהוב ירוק שחור. צהוב ירוק שחור. צהוב ירוק שחור. צהוב ירוק שחור. כן, רגל אחת צהוב, רגל שנייה ירוק, ורגל שנייה שוב צהוב. שחור. צהוב, שחור, ירוק. צהוב, שחור, ירוק. אני יכול עם רגל אחת עכשיו. לא, לא, עושים את שתי הרגליים. לא, לא, עלייה, תקום. יופי, ליה, מעולה. תראה לי, דניאל. תראה, תראה,
יופי של הכיף. זהו, הוא צריך להיות פה. יעלי וליאת, בואו לפה בבקשה, תראו לי. גיא, גיא, עוד קצת, וממשיכים. תראה לי ליאת. יעלי, צהוב, זה הכיף. לא נורא, יעלי, שוב פעם. ליאת הכיף, מצוין ליאת. יעלי, כך כזו, אני רוצה עוד כמותך. עמית, להמשיך עוד קצת. גיא, להמשיך עוד קצת. מצוין. ולעצור, לשים רגל על הכדור. עכשיו אתם רואים, יש פה כל מסימונים ויש פה עוד אחד קטן. אנחנו מנסים, כל אחד מנסה להפיל את הקונוסים. וזה ברגע שאני אומר, כולם הולכים, שאני אומר עכשיו, אליעד בוא איתנו, כשאני אומר עכשיו, כולם רצים, מנסים להפיל את כל הקונוסים בביטה. בסדר? רצים עם כדור, רגע ליאם, עוד לא. ללכת, כולם הולכים. ועכשיו, מורידים קונוסים. ליאם. עידן. לא עם היד, גיא, לא עם היד. מי מוריד? יופי, ליה, מעולה. בואו לפה, כולם עם כדורים לבוא, כולם לבוא. לא נורא. בואו בבקשה, ליד. אני אפל ששתיים עדה. יעלי, בוא בבקשה. אני אפלתי את זה. ארבע יום. ים, בוא בבקשה, ים. יעלי. גיא, לא יפה. ליאם, בוא בבקשה, ליאם.